גרנו בבית הזה בתקופת הגטו. היינו כאן המון אנשים והיה לנו קיר כפול מחבול הילדים. היה רעב נורא. אני מאוד בכיתי והרב שאל אותי למה אני בוכה. ואז הוא אמר לי לקום והוא שם את ידו על ראשי והוא אמר לי מכל מי שנשנו כאן בחדר, רק את תשארי בחיים. ותדעי לך שכשהעננים יסגרו את הכל ותחשבי שזה סוף העולם, שזה חושך מוחלט, בשבילך ייפתחו השמיים. שמי מרישה מלכה רוזנטל מבית דולברג. נולדתי ב-23.10.1934 בעיר סטניסלאבוב, שהיום נמצאת באוקראינה. ההורים שלי הם דוד ופני דולברג. אבי דוד נולד באותיניה למשפחת דולברג, שהשורשים שלה היו בסטניסלאבוב, משפחת פוגל. משפחת פוגל הייתה משפחה ידועה מאוד בסטניסלאבוב וגם גדולה. חלקם עסקו במסחר באורות וכל מיני מסחר בינלאומי. הם היו אנשים מאוד מאוד עמידים. האמא שלי, פני שטנגל, נולדה בעיירה קטנה בשם גבוז'ץ, כנראה קרוב מאוד לסטניסלאבוב. אמא שלי למדה ספרות פולנית ותרבות פולין בלבוב. אבא שלי, לעומת זה, למד בווינה. הוא למד כלכלה ומסחר בינלאומי. הוריי נישאו, היה הפרש גילים מאוד גדול ביניהם, והם נישאו מאהבה, מרומן גדול, בשתי המשפחות. היו נגד הנישואים האלה, כי סבא מצד אבא היה דתי מאוד, הלך עם פאות, עם זקן קטן, וגם אבא היה איש דתי. לעומת זה, אמא הייתה יותר חופשית, היא לא הייתה אישה דתית במלוא מובן המילה. זוכרת את הבית, אני בעיקר זוכרת את החדר שלי, היו בו שני חלונות גדולים ועץ בז, עץ מאוד עם ריח מאוד טוב, ומהחלון ראיתי
ארוגות של אמנון ותמר וכל מיני פרחים. אני זוכרת את אמא, אותה כפפות וגוזמת פרחים ועושה מין זר גדול של פרחים ומכניסה הביתה, מסדרת את הפרחים באגרטלים. אמא הייתה עסוקה, אבל אף פעם לא עסוקה מדי בשבילי. אבא לעומת זה היה נוסע הרבה, והוא היה מגיע הביתה, היה מביא לי תמיד מתנות. אוטיניה הייתה עיירה יהודית פרופר. רוב תושביה היו יהודים. פעמיים בשבוע היה שוק כאן, ולשוק היו באים עיקרים מכל הסביבה, והיו מוכרים פה בעיקר תוצרת חקלאית. ולסבא שלי הייתה חנות מאוד גדולה שהוא מכר אורות לסנדלרים, ולאבא שלי גם כן הייתה כאן חנות, וכל הבתים האלה כאן, אני זוכרת אותם מאז, אלה בתי יהודים. אני זוכרת, היינו בקומה שנייה אצל מישהו, ושם היו צעקות אימים בלילה, ובבוקר כשהסתכלתי החוצה ראיתי עגלות עם אנשים מתים, כרותי רגליים וכרותי ראש, ממש מחזה זוועה, והאוקראינים עומדים משני צדי הכביש, שותים וודקה וצועקים הורה ושמחים. זה היה מחזה אימים, עליו אני חולמת עד היום. אמא ואבא החליטו לעזוב את אוטיניה ולנסוע לסטניסלאוו. הפעם היחידה שאני זוכרת שהייתי כאן עם אבא, בראש השנה 41, אבא לקח אותי לכאן, הוא נתן לי את ידו, ואני זוכרת שעלינו למעלה, ואני זוכרת שהיינו כאן די הרבה ילדים, והיו כאן גם שתי בנות הדוד שלי, מלצ'ה ורחלי. אבל המבוגרים היו במתח נורא, והייתה איזו אווירה של פחד. משהו מאוד מאוד מתוח, משהו מאוד מאוד מפחיד.
נכנסו הגרמנים. והם באו בטנקים, לבושים יפה, כאלה בלונדינים. הטנקים עברו ברחוב שם. אני זוכרת שהאוקראינים זרקו עליהם פרחים. הם מאוד שמחו שהם נכנסו. ואני גם רציתי לשמוח. ואמא שלי אמרה לי שלא תעיזי לצאת. את יהודיה ואלה גרמנים, והגרמנים שונאים את היהודים. וזה פעם ראשונה בחיים שלי שמישהו שנא אותי. ופתאום אני אחרת. אני יהודיה. זה עוד קלון. אני לא רציתי שישנאו אותי. אני לא אהבתי את הרגשה שאני נחותה, שאני אחרת, שלי אין זכויות. למה יש לילדים אחרים זכויות? זה אותם הילדים שאני שיחקתי איתם. אני רציתי להיות פולניה. אני רציתי להיות כמו שאר הילדים. אני הבנתי רק שהכתם הוא בי. אני זאת שיש עליה כתם. אני שיש בי אשם. וזו הרגשה מאוד לא טובה להיות אשם. אני זוכרת את ההליכה ואת ההפתעה שלי שאנחנו הולכים לאיזשהו מקום לא מוכר ולא יפה בעיניי, אבל הלכתי עם הוריי, הלכו הרבה אנשים, לא רק אנחנו, הלכו קבוצות קבוצות של יהודים, ונכנסנו לגטו, עלינו פה ברוגוסקגו וקיבלנו דירה וחיינו בגטו. קופלה אחי היה בן 9 חודשים, הוא ידע כבר ללכת סביב השולחן, הוא קרא לי מניה והיו לו 2 שיניים. הייתה אצלנו ילדה הונגריה, יתומה, שקראו לה טובלה. טובלה עזרה לי לטפל בקופלה. יום אחד אמרו שמחלקים גזר שגודל כאן בגינה. וטובלה הציע שנרד למטה וניקח גזר, ואני הסכמתי איתה. ואז מישהו צעק גרמנים, ואני רצתי כמו עכבר מסומם לתוך המחבוא, ולא זכרתי לא את קופלה ולא אף אחד. וכשנכנסתי פנימה, נכנסו אחריי עוד ילדים, ואנחנו עמדנו שם, ופתאום שמעתי בכי נורא של תינוק, ושקט. ואני רציתי לצאת החוצה, והילדים לא נתנו לי ולחשו לי לתוך האוזן, את תרגיעי את כולנו, תמדי כאן בשקט.
ואחרי הרבה זמן יצאנו החוצה, ואני יצאתי לחדר המדרגות שם, ומצאתי את אחי עם ראש מרוצץ, שוכב בחדר המדרגות למעלה, וטוב אלה ושאר הילדים נעלמו. אני יודעת שאימא ואבא הגיעו באיזשהו שלב, ואימא לקחה אותי, ואימא השאירה לי תפוחי אדמה מרוסקים בשביל קוף עליה, שאני אתן לו לאכול בצהריים. ולפני זה כל כך ביקש את האוכל הזה, ואני לא נתתי לו, כי אמרתי שזה לצהריים. והאוכל נשאר, ואימא בערב אמרה לי, בואי, תאכלי את תפוחי אדמה. ואני ניסיתי לאכול והיקיתי הכל, ולא יכולתי. ובערב הגיעה דניסה, המטפלת שלי. אני לא יודעת איך היא הגיעה לכאן, כי היא הייתה פולניה, אבל היא הוציאה אותנו דרך מרתף החוצה מהגטו. למחרת בבוקר נסענו לביתו של פרופסור שהיה המורה של אימא שלי, והוא הסכים להחביא אותנו, והיינו אצלו מספר חודשים. אמא אמרה לי שמישהו זיהה אותה, והפרופסור אמר לנו שאנחנו חייבות לעזור. היא הסבירה לי שאנחנו ניסע ברכבת לאותיניה ולאחד הכפרים. והיא אמרה לי שאין לנו ברירה, שזה אסור, ואנחנו נעמיד פנים שאנחנו פולניות, וניסע. ובאמת המתח היה נורא, היינו במתח היום ונורא, ישבנו, פשוט ניסינו לא להתבלט, ישבנו בלי לדבר, אני כאילו ישנה עליה, והיא ליטפה אותי, וישבנו ככה ברכבת מאוד מאוד שקטות מבחוץ, ומאוד פוחדות מבפנים. ואז עברנו את סטניסלאוו, ואימא וגם אני נשמנו לרווחה. וכמה רגעים אחרי זה קם מישהו והתחיל לצעוק, יהודיה, והממזרה היהודיה שלה, והתחילה אלימות נוראה בתוך הרכרות. הרביצו לנו, משכו לנו בשערות, מרתו לי אמא את השערות, מרתו לי, מישהו בעט לי בגב, ממש הרביצו לנו, מכות רצח הייתי אומרת. והצעקו לעצור את הרכבת, לעצור את הרכבת, למסור אותם לגסטאפו. ופתאום קם אוקראיני אחד, גבוה, שחור, והוא אמר, רגע, רגע, אל תעצרו את הרכבת, אם תעצרו אותה אנחנו כולנו נצטרך לשלם קנס גדול. אצל הגרמנים אין חוכמות. יש אצלנו תחנת רכבת, אני גר באורניקי, אני אוריד אותה כי יש שם גסטאפו, ואני אמסור אותה. והוא שאל מישהו רוצה להצטרף אליי, אף אחד לא היו שום מתנדבים.
הרכבת הגיעה לתחנה והוא הוריד אותנו ממש באלימות. הוא נתן לי סטירה חזקה, אני לא חושבת שמישהו אי פעם ירפיץ לי ככה. הוא נתן לאמא שלי מכות וצעקות וכללות והוריד אותנו מהרכבת והחזיק אותנו כאן ממעיל, יחזיק אותנו חזק וכאילו הוביל אותנו לפניו. ופתאום הרכבת נעלמה ואז הוא אמר, גברת דורברג, את השתגעת? איך את נוסעת כאן? כולם מזהים אותך, מה את עושה? והוא אמר, תראו, תעמדו פה מתחת לגשר, אני יודע איפה בעלך מסתתר, ואני אעזור לך, אבל אני לא יכול לקחת אותך הביתה, זה אמצע היום, אנשים יגלו. תעמדו מתחת לגשר על הנהר, והמים הם די עמוקים, הילדה היא קטנה, תחזיקי אותה לידיים, ובערב שיהיה חושך אני אבוא לקחת אתכם. הוא הוציא איזה תפוח עץ ונתן מאימא. אימא ואני עמדנו מתחת לגשר. אימא החזיקה אותי, חיבקה אותי, וכל הזמן נשקה אותי על הלחי, על הצוואר, והיא כל הזמן הרגיעה אותי, והיא סיפרה לי סיפור, ושרה לי בתוך האוזן, היי דילו נילו, היי דילו נילו, היי דילו נילו, רישה. לולי לולי לו, היידי לולי לו, היידי לולי לו, מרישה. וסיפרה לי על ארון, הבן דוד שלי, שנמצא בפלסטינה, ושהוא רוכב על חמור, ושפעם שמלחמה תיגמר, אנחנו נגיע לפלסטינה. היא חזרה ושיננה את הכתובת של הדודה שלי, לאה קרסל כבר הסטלמון. אני הבנתי מדבריה שאם אני נשארת לבד, לשם אני צריכה לפנות. אנחנו חיכינו מתחת לגשר והאיש הגיע כפי שהוא הבטיח לקח אותנו לביתו. אשתו הגישה לנו אוכל והוא אמר לנו שהוא יודע שאבא מסתתר אצל משפחת קרוק, שנלך אליו. הלכנו לשם, אמא דיברה בקול רם, אבא ירד מהאסם והוא ביקש מקרוק שהוא ייקח אותנו. קרוק תחילה לא רצה, אבל אחר כך הוא הסכים לקחת אותנו. נשארנו אצלו שלושה ימים, כפי שאבא הבטיח. ביום הרביעי בבוקר היו אמורים למסור אותי למנזר. אמא רחצה אותי, היא לא הספיקה להלביש אותי, היא שיחקה איתי, היא נשקה אותי, חיבקה אותי, ושרה לי שיר ארס. מהמדוניו כו וסאווה, כו
always you chispi thawa each not hoded trebaspate co tebe rinayamate. ואז עלה למעלה גרמני. הוא ראה אותנו. הוא ירד למטה לקרוא לפולנית. באותן השניות המעטות, אמא אמרה לאבא, דוד, בוא נציל את הילדה. הם זרקו אותי לתוך חור עמוק, שהיה עשוי מחבילות קש. אני נפלתי, נחבטתי בחבילות שעצרו כנראה את הנפילה כי לא קיבלתי מכה, ונחתתי על האדמה עם העיניים בתוך כזה חרך, כזה מין דבר, רק עם העיניים דבוקה החוצה. התחיל חיפוש שהמשך כל היום, ובסופו של החיפוש הגרמני אמר שהוא הולך לשרוף את האסם. פתאום הרגשתי איזה משב רוח, משהו מאוד קל, וראיתי את אמא בחוץ עומדת והגרמני ואוקראינים סביבה. והגרמני שאל אותה, היכן היית? והראתה לו משהו, ככה, ביד. והיא אמרה לו שהיא ישנה שם כל היום. היא חיכתה שאבא ואני נתרחק ליער. ואז היא אמרה לו, גרמניה מבצעת מעשי פשע נגד האנושות. היא מבצעת, היא אמרה בגרמנית, גראוזה מזכן, מעשי זוועה. ומדינה שאיבדה את היסוד המוסרי שלה לא יכולה להתקיים, והיא תפסיד את המלחמה. ביתי תישאר בחיים, היא נמצאת ביער, היא תישאר בחיים ותספר לעולם את מה שעוללתם. הוא ניסה להפסיק אותה, הוא צעק והיא לא הפסיקה, והוציא את אקדחו וירה בה. אני ראיתי שהיא נופלת והדם זורם. בלילה שאלתי את אבא, איפה אמא? מה קרה לאמא? והוא אמר, אמא תחזור אחרי המלחמה. היא נסעה לאיזו עיירה, והיא תחזור אחרי המלחמה. ואני האמנתי לו. אני ראיתי שהיא נופלת, אני שמעתי את העירייה. ואני האמנתי לו שהיא תחזור. פשוט האמנתי שהמלחמה תסתיים, אם תחזור והכל יחזור לקדמותו. ובלילה הגיע בעלת הבית וגירשה אותנו ליער. הלכנו ליער,
היה קר, נורא, נורא, נורא קר. אבא חיבק אותי ואני אותו. הלכנו אולי שעה, אולי יותר. ואז אבא פשוט התיישב על יד עץ, ואני ישבתי על ידו, ואבא אמר לי, תשימי את הראש עליי ותשני. ואני נרדמתי וחלמתי על אמא שלי, חלמתי שהיא רצה, והיא רצה עם איזה כבשים, עם איזה איזים היו לה. וכל פעם התעוררתי ושאלתי, אבא, תגיד לי, איפה אמא? והוא אמר לי, אמא נסע לעיירה אחרת. וככה זה היה כמה ימים. כל פעם אנחנו התקדמנו עם היער והתקדמנו, הלכנו, הסתובבנו, לא היה לנו מה לאכול. ויום אחד הגיע איזה מישהו ושמענו שהוא חוטב עצים. והאיש אכל תפוח ואנחנו היינו רעבים. לא אכלנו ליומיים או שלושה. ואבא אמר לי, תלכי תבקשי ממנו את התפוח. ובשביל אבא הלכתי וביקשתי ממנו את התפוח ואמרתי לו שאני יתומה. ואני לבד ביער, והוא נתן לי את התפוח, והוא אמר שאני אחכה, והוא תכף יחזור ויביא לי עוד אוכל. ואני חזרתי לאבא לתת לו את התפוח, ואמרתי לו, הוא אמר שהוא חוזר והוא תכף מביא לי אוכל. אבא תפס אותי והתחלנו לרוץ. במהירות הוא סחב אותי ורצנו, רצנו, רצנו. והגענו לאיזה מקום כזה, ואבא נשקף עם כל מה שהיה שם, קש, כל מיני עצים, הוא סחב לשם וכיסה את שנינו. ועברה אולי חצי שעה, פחות מזה, האיש הגיע עם שוטרים. הם חיפשו ביער, ואחרי איזשהו זמן הם הלכו. ואז אבא אמר, אסור לפתוח באף אחד. היה גשם ושלג וקור נורא, ואני לא היו לי נעליים. הייתי רק הרגליים שלי עטופות, שק, ועל עצמי גם כן היה לי שק, שהיה גם מעיל, גם סמלה, גם הכל. והלכנו ככה, והסתובבנו ימים, כל פעם היינו במקום אחר, לפעמים עיקרים ריחמו עלינו בכל הכפרים האלה, נתנו לנו משהו לאכול, אבל אף אחד לא נתן לנו אפשרות לישון. פעם היה לילה נורא, ואבא הוציא כלב מהמלונה ודחף אותי לתוך המלונה, והכלב המסכן קצת ילל, ואחר כך נדחף אליי למלונה, פשוט חימם אותי, אני אותו והוא אותי. פעם אחת נכנסנו לתוך דיר חזירים, והחזירים עשו רעש, וזה היה מזוהם, מסריח. ואנחנו שכבנו בין החזירים. ובסופו של דבר יצאנו החוצה, אבא היה מיואש לחלוטין. והוא אמר לי, בואי נגיד שמע ישראל. ואני אמרתי לו, לא. אני לא מתפללת בתפילות שלך. אתה לך לאלוהים שלך, אני לא אלך אליו. פשוט לא הייתי מוכנה לשמוע אפילו. ועמדו שם איכרים, והם כולם הכירו אותו.
אז הם קראו לאבא בשם ברקו, ואמרו לו, לך לפה, שם הגרמנים, תיזהר. והוא אמר, אבל לאן ללכת? שמישהו יציל אותי. ואז בא איש אחד ואמר, תלך לוויצ'חובסקי. וויצ'חובסקי היה נחשב לראש הכפר פה. ואנחנו הלכנו אליו. ובאנו אליו והם קיבלו אותנו, כמו שמקבלים את מלכת אנגליה. מה זה הוא שמח וחיבק את אבא ונשק, ואשתו הורידה ממני את כל השקים והסמרטוטים, וגרבו לי גרביים ונתנו לי נעליים, והלבישו לי איזושהי סמלה ועוד משהו, ורחצו אותי ונתנו לי לאכול והשכיבו אותי לישון. ואני מיד נרדמתי, אני לא ישנתי במיטה כבר המון זמן, והייתי עייפה ואומללה, ונרדמתי. אני לא יודעת כמה זמן ישנתי, אבל כשהתעוררתי, אבא לא היה. הייתי לבד בכפר הזה, אצל אנשים זרים, והאישה נתנה לי יד, גברת וויצ'חובסקי, והעבירה אותי מעבר לכביש, ושם עמד בית. והיא דפקה בדלת ופתחה לאישה. שלוש ילדות עמדו סביבה, היא החזיקה ביד את התינוקת וואג'ה, לידה עמדה קשה וילדה יותר גדולה אנג'ה. ואנג'ה ישר לקחה אותי תחת חסותה, חיבקה אותי ואמרה לי, אל תפחדי, את היא חברה שלי, את תשחקי איתי, את תעזרי לי, את היא פה. וכך היה, אנג'ה הייתה באה מבית ספר, הייתה אולי עליה למעלה, היינו עושות יחד שיעורים והיינו יושבות שם. זה לקח אולי חודשיים, אולי יותר. ואז יום אחד אני שמעתי צרחות של ילד, צרחות נוראות, תרחמו עליי, רחמים, תעזבו אותי, נורא צעקות איומות. והתברר שילד יהודי הסתתר אצל שכנים, והבן של השכנים גילה את זה, והוא הביא את החברים שלו, זה היה יום ראשון, הם היו קצת שיכורים, הוא הביא את החברים שלו, הם חיפשו בתוך הקש בקלשונות, ועם הקלשון הם רצחו אותו. משפחת קוט מאוד נבהלה, מתחת לפרה האמצעית, ברפת, הם חפרו בור והכניסו לתוך הבור חבית. לתוך החבית הם הכניסו קש ושתי סמיכות, סמיכה אחת להתכסות וסמיכה לשכב עליה, ואמרו לי להיכנס. הכניסה לחבית הייתה דרך האיבוס של הפרה, ועליו היה קש שהפרות אכלו, והיו צריכים להזיז קצת את הקש. שם היה טריס קטן כזה, שאפשר היה להזיז אותו, אבל הפתח היה מבפנים. זאת אומרת, אני יכולתי לפתוח ולסגור את הטריס הזה, ואני שכבתי שם. ואנג'ה הייתה מגיעה בשעות הצהריים, כל יום, עם דלי חליבה מכוסה, והדלי חליבה היה מלא אוכל. אנג'ה הייתה דופקת על הטריס, ככה הייתה דופקת, והייתה קוראת לי מניושה, ואני הייתי פותחת את הסגר, היא הייתה מזיזה את הטריס, הייתה מושיטה לי את הידיים, וככה מושכת אותי למעלה. היינו יושבות אחת מול השנייה בחבית,
והיינו אוכלות יחד את ארוחת הצהריים, בעצם הארוחה היחידה ביום. היא הקריבה המון בשביל להיות איתי. אני שיחקתי, שכבתי בחבית ושיחקתי עם כל החברים שלי. עם כל החברים שלי, שיחקתי בדמיוני. אני שרתי את השירים שאימא ודניסה שרו לי. בליבי לא השמעתי קול. סיפרתי לעצמי סיפורים שהם סיפרו לי. עוד ועוד ועוד, כל פעם מחדש. כתבתי לעצמי סיפורים חדשים בתוך המוח, שאחר כך הייתי חוזרת עליהם. הייתי מספרת לעצמי על הילדה שחוזרת הביתה, שפוגשת את פיפי הכלב שלה, שפוגשת את אימא. עולם שלם יצרתי לעצמי, וכך כל יום מחדש, כל יום עולם אחר. וכך הייתי שם משהו כשנה וחצי, בחורף, בקיץ, בסתיו, ועוד פעם אביב. ולי זה נראה כמו כל החיים שלי. קוט, כשהוא היה נכנס, פעם בכמה זמן הוא היה נכנס, היה מחליף את הקש של החבית, אז הוא היה אומר לי עוד קצת, עוד קצת. המלחמה תיגמר, הגרמנים מפסידים את המלחמה. עוד קצת, כל פעם הוא היה אומר לי את זה. אבל בשלב מסוים התייאשתי. אני לא יכולתי להזיז, זה לא ידיים ולא רגליים, וכמעט לא ראיתי. הם טיפלו בי בכל מה שהם יכלו. הם מרחו לי את הפרקים בשומן חזיר. הם עשו לי קומפרסים, היו מושיבים אותי בכוח. אני לא רציתי, אני לא שיתפתי את הפעולה. אני פשוט לא רציתי, רציתי שיעזבו אותי בשקט. וגם האימא וגם מקות, האבא, כולם התעסקו עם להזיז אותי, והיו נותנים לי לאכול. לילדות המסכנות האלה לא היה, ונתנו לי הכל, אני לא יודעת בזכות מה, למה? אף אחד לא שילם להם, אף אחד לא נתן להם כלום. ובסופו של דבר קמתי. אחר כך הגיעו הרוסים, וכשהרוסים הגיעו, אז אני כבר הסתובבתי חופשייה, כולם ראו אותי, ואני נשארתי אצל משפחת קוט במשך חודשים עד סוף הקיץ. הלכתי כל יום ללמוד אצל הכומר יחד עם אנג'ה, והכומר אמר שכשהמלחמה תיגמר, הוא ישלח אותי לוורשה ללמוד. ואני מאוד רציתי שזה יקרה. הכומר הביא אותי לכנסייה, הוא לימד אותי את התפילות שלהם, הוא דיבר איתי על השילוש הקדוש, והוא הדביל אותי לנצרות. שמחתי מאוד, כי לא רציתי להיות יהודייה,
להיות יהודיה זה להיות חלשה, להיות נרדפת, להיות אשמה, ולא רציתי. אז שמחתי שאני יכולה להצטרף לאלה, למנצחים בעולם, שהאלוהים שלהם חזק, עובדה. הם לא שוכבים בחבויות, אף אחד לא יורה באימהות שלהם ולא רוצח את האחים שלהם. הם המנצחים והעם שלי המנוצח. אז אני אצטרף לחזקים. זה מה שהרגשתי. זה כמובן היגיון של ילדה בת 10, אבל זה מה שהיה. קיבלתי את העובדה שאני יהודיה. הרגשתי, זו המציאות, זה מה שיש, אני כבר לא אחזור לנצרות, אבל את הגאווה קיבלתי באקזודוס. האונייה החלה לשוט. כל האנשים בסיפון מחאו כפיים והיו שמחים ועליזים. סוף כל סוף שטנו הביתה. הגענו לחיפה. זה היה בוקר. אני אף פעם לא אשכח את זה. עלינו לסיפון, היינו כולנו על הסיפונים, 4,570 איש עומדים על הסיפונים. וחיפה, ההר כולו, מלא אנשים. ואנשים עושים כך, הרי לא יכולנו לשמוע אותם. אנחנו כולנו עמדנו ושרנו התקווה. וזה היה רגע של הזדהות, של ידיעה שהגענו הביתה. שמישהו מחכה לנו, שיש מישהו שרוצה אותנו בכלל, כי בכל מקום שהיינו לפני זה אמרו, יהודי, זה לא מקומך. ראינו שאנחנו מתרחקים מהארץ, מהחלום היחיד שהיה לנו להגיע למנוחה, למקום שלנו, לבית. פתאום מובילים אותנו החוצה. הייתה תחושה איומה, אבל הבטיחו לנו שנחזור במהרה. Der Hit von Exodus, Yetziat Hashas, geht zum Befreien, zum Heimland, zum Breck. Kein Eretz Israel, zu lichtige Teck.
לשרוד את השואה, אני חושבת שבנס. לא הייתי יותר טובה או יותר גרועה משום ילד אחר. הייתי סתם ילדה. עשרות פעמים הייתי בידי, ממש בידי הגסטאפו, ובכל זאת איכשהו נשארתי בחיים. כאן, במקום הנורא הזה, אני שרדתי. מהמקום הזה הגעתי לארץ ישראל. מהמקום הנורא הזה הגעתי לארץ. אני חיה במדינה שלי. יש לנו שתי בנות, ציפי ופזית. יש לי אמא שלי שישה נינים. אמא שלי הקריבה את חייה בשביל זה. והייתי רוצה שהיא תדע שיש לה המשך, שלא הכל עבד, שאני ישנה, והיא לא הקריבה את חייה לריק. וזה בכל זאת ניצחון שלה, זה ההישג שלה שהיא הקריבה את חייה בשביל זה. היא הגיבורה של חיי, והיא חיה כל הזמן בליבי.